אני שרב עמוס איבד פה את אמא שלו לפני שנתיים בערך, אני לא אשכח, אני דרשתי שם, היית? היית שדרשתי? הוא רצה לעזוב אותך. אה? הרב לא נתן לך לצאת. אתה לא מאמין, היה לי דרשה, ברמת גן, תל אביב, לא זוכר. כן, אני יודע, בתל אביב. בתל אביב היה לי דרשה, אני דרשתי, והרב, הרב עמוס, יש לי קשר מאוד טוב עם הרב עמוס גואטה, יש לי קשר מאוד טוב איתו. מאותו זמן, בכלל הקשר שלנו הדוק מאוד, אני לא יכול לספר דברים, אבל ברוך השם, אשתו של רבי עמוס באה לשיעורים שלי קבוע בנתניה, קדושה הרבנית. והרב עמוס ממש, אתם, היית שם, אתם לא מאמינים, אני דרשתי שם בסוכת אבלים. אני זוכר, אני הייתי שם, הוא אמר לך, אתה לא הולך. והוא ביקש ממני, אמר לי, אתה לא הולך, אתה לא הולך. אמרתי לו, אבל הרב, מחילה, אסור סרב לרב, אני חייב לצאת. אמרתי לו, יש לי שיעור בתל אביב, ורמת גן, יש לי שיעור. אמר לי, תמשיך. עכשיו לרב עמוס, אי אפשר להגיד לו. אי אפשר להגיד לו לרב עמוס. אי אפשר להגיד לו, איך תגיד לו לא? עכשיו אני לא יכול, אני כבר מאחר. ודרשתי עוד, הבאתי עוד איזה עניין. אמרתי עוד איזה עניין, ופתאום הוא התחיל לבכות על הכיסא. הוא התחיל לבכות על הכיסא, ואני כזה אמרתי, הרב, מחילה, מחילה, הרב, שלא תדעו צער ולא תבכו, ואם ריגשתי אתכם, אני מה שמח שאת הרב עמוס גואטה הצלחתי לרגש. אמרתי, רבותיי, קהל קדוש שמשמור אתכם. אמר לי, אתה לא הולך. אמרתי לו, רבנו, יש לי שיעור. הוא אומר, תהיה קפיצת הדרך, תמשיך. אמרתי, איזה קפיצת הדרך? אמרתי, היית שם? אתה זוכר כמה דקות נשארתי? הוא לא עזב. עכשיו, מה היה לי קטע שכבר אמרתי, רונן, טוב, מה אתה עושה? אל תגיד רבי חנניה מלניק, תמשיך. תרצה את הרב, כאילו, אנחנו אוהבים את הרב, הרב עמוס בשבילנו זה קודש קודשים, ואת עלית על כולנה. ואז המשכתי, אמרתי, זהו, נתתי לרב עמוס סוכת אבלים, דרשו לפניי. נתתי כאילו, תאמר כאילו, כבר בטוח כולם פה התעייפו, כבר חצי שעה, חשבתי אני בא לעשר דקות, נשארתי עוד חמש ועוד חמש ועוד חמש ועוד... אחרי חצי שעה אמרתי, עכשיו אני בטוח שהרב עמוס ברוך השם ישחרר אותי, וייתן לי ברכת דרך להמשיך לעשות... אתה ממשיך, הוא אמר לי. 45 דקות. 45 דקות הוא השאיר אותי, אתם לא תאמינו, 45 דקות, אף פעם לא סיפרתי את זה. תראה, צמרמורות יש לי. 45 דקות הוא השאיר אותי, ואחרי 45 דקות הוא אמר לי, שמע, שמעתי הרבה דברים, אבל מה שמעתי היום דע לך. והתחיל להגיד לי דברים, הוא בכה בדרשה שלי, ממש ישב ובכה בדרשה. אתם לא תאמינו. אני אמור לנסוע עכשיו נזכרתי לתל אביב. אני נוסע לתל אביב, והווייז לוקח אותי מדרך שונה שברגיל אני נוסע לתל אביב. עכשיו, מה מתברר? שאני בעדכונים, ברוטר, מה שאני מתעדכן, אז אני מבין שבזמן של, בוא נגיד, בזמן שהמשכתי לדרוש, הייתה תאונת דרכים קטלנית של 6-7 מכוניות בכביש שהייתי אמור לנסוע בו. ולך יודע שאני לא אמור להיות אחד מהם, חס שלום. באתי לרב עמוס, סיפרתי לו את זה ישר ביום יומיים אחרי, ביקש שאני אבוא עוד פעם. באתי, אז אמרתי לו את זה באוזן, מה אמר לי? זה לא הסיבה, אמר לי. אמרתי לו, אז מה הסיבה? אמר לי, אולי זה גם הסיבה, אבל זה לא הסיבה. אמרתי לו, רבנו, אז מה הסיבה? אומר לי, הסיבה שהדרשה שדרשת פה הביא אותי לכזה מקום, שבסוכת אבלים של אמא שלי, הבאת לי נחת רוח. ולא יכולתי להיפטר מזה. הייתי חייב להישאר פה. איפה יש עוד קדושים כאלה שיש להם כזו אהבת תורה לדברי תורה? הוא לא, אני... שום מה, מה כאילו, אני הכי קטן מכולם, אני הכי כלום שבכלום. כאילו, מה שדרשתי, יש הרבה אחרים שדורשים הרבה יותר יפה מני, טוב מני, והרבה הרבה יותר... התפעלתי לא מזה, שהוא החמיד לי, אני מאמין שהוא מחמיא לכולם. הוא אוהב את כולם, זה רבי עמוס. הרב גואטה זה הרב שאוהב את כולם, אבל ממה התפעלתי? התפעלתי מדבר אחד. התפעלתי רק מדבר אחד. שהיה לו נחת רוח מדברי תורה, שהבאדם הזה יודע את כל התורה כולה, והוא שומע את כל הדרשות של כולם, והוא... ממה לא נחת רוח? בשיבה של אמא שלו. ממה הוא בוכה? מהנחת רוח שהתורה עשתה לו. זה אהבת התורה שבלב, זה רבי עמוס גואטה. הרב רפאל רובין, זה בתורה שבלב. אנשים היום מדברים תורה.
אבל מה זה התורה שבלב, שכמעט ואין אותה? זה כי אין לך חברותה, כי אין לך את הרב הטוב. אין לך מי שימשוך אותך למקומות הטובים. רבי עמוס, מי שיכול לדרדר אותו לבוא למסיבה? מי שיכול להגיד לו, רבי עמוס, בוא, משהו, חומר. איזה חומר? אגיד לך, חומר הכי טוב זה תהילים, שב תלמד. ושיש לך איש כזה קרוב אליך, שיש לך אנשים טובים קרובים אליך, אתה יוצא מאפלה לאורה. אתה יוצא מחשיכה לאורה.